אתה יודע, אם אתה שם שתי קרפות בדודי ואת הפרגית הסטורניטה ואת הצער, אז יוצא לך את הדרקון. ככה הייתי בסרטונים שיוצא לך הדרקון. טוב, אני קונה את ואתה לא תחליט. אז אני ארביץ לך. די! אבל מסכן הוא גרוע. אכפת לי. תהיי לו קפוצ'ינו אסזינו. כן, קונה פה את כל הדברים. אבל נתחיל להתראיין עליו. יאללה, יאללה. למה אתה גולם לכל אחד? היה שם משחק. לא, לי על הגינה. אני מסדר עכשיו את הגינה שלי, בואו נראה איך אני מסדר. כן, בואו נתחיל אותם אני אביא לכאן. הוא רוצה לקנות לי. מה? ריאל, מסכן הילד. תגיד לו, אם הוא רוצה את ההפעלה, אז אני מתעלף אותי. מסכן הילד, תן לו לנשום משהו. מה לי על הגינה שהוא לא קונה לי? אני מסדר את הגינה שלי.